למילים יש כוח. כתבה ריקי זקן. למילים יש כוח מרפא, ואי אפשר להחזיר מילה שיצאה מהפה. למילים יש כוח על, מילים לא עפות אל החלל. מילים הן חלקות מחליקות אל האוזניים וגולשות במגלשיים ישירות אל הלב. יש להן מסלול בטוח, מילים לא עפות ברוח, מילים יכולות להשכיח את מה שכואב. מילה שמחה יכולה לרפא, למילה טובה יש כוח פלא. למילים יש כוח מרפא, מילים טובות יש בכל פה. ואתם הבוחרים, אלו מילים אתם אומרים. אז אם תרצו לעשות קסם חדש פתאום, תגידו מילה טובה כל יום.